מול תוצאות בחירות המבשרות על החרפת הלאומנות החשוכה ועל ממסד אנטי דמוקרטי, מול מלחמת ההתשה עם הפסקות בעזה, ללא כל ניסיון להגיע להסדר מדיני, אנו מציעים אלטרנטיבה, תמיכה בשינוי חברתי ובמאבק דמוקרטי. من الواضح لنا أن إسرائيل اليوم ليست دولة عادلة كما أنها ليست متكافئة لحد الاستفزاز وهي بالتأكيد ليست مدعاة للفخر على الإطلاق مقابل نتائج الانتخابات التي تبشر بتفاقم القومجية الرجعية وبنظام لا يمت للديمقراطية بصلة أنا مكديش مسوعة زو لكيلوت رياتسون أميصوت ببكات الأردن שנאלצות מזה תקופה ארוכה להתמודד עם שפע איומים והגבלות. אנו פעילי תאיוש נמשיך ללוות את רועי הצאן ולהגן עליהם מפני תקיפות המתנחלים. אנחנו לא עומדים ביחד רק כדי לבקר את השלטון, אנחנו עומדים ביחד כדי להציע עתיד טוב יותר לכל יושבי הארץ הזאת. ביחד, כשאנחנו דורשים פתרונות לבעיות אמיתיות בשטח ופועלים מתוך אינטרסים משותפים, אנחנו בונים את השותפות והשוויון ויוצרים עוד סדק בחומות ההפרדה. מדליקה משואה למען כל אדם בו פגע חוק הלאום, שמצהיר שלי לזהות או לשפה שלי אין מקום. מדליקה משואה זו למען הקהילה הגאה, למען תושבות ותושבי הפריפריה, למען מבקשי המקלט, למען תושבות ותושבי עזה ועוטף עזה. פלסטיני שמשליך אבנים מוצא להורג במקום, יהודי שהדנ"א שלו נמצא על אבן שגרמה למוות משוחרר לביתו. זאת המשוואה. זה לא סמוטריץ', בנט או בן גביר. זה שופט בבית המשפט בישראל. את המשואה הזאת אני מדליק לחברה דמוקרטית שבה הפרטים לא חיים אחד על חשבון השני, אלא ביחד. בימים כאלו זה נראה רחוק. בימים כאלו חשוב להגיד את הדברים האלו באופן ברור. משואה לנשים ולגברים שנאבקים על הזכות הבסיסית של אזרחים לקורת גג ונגד השלחתן של משפחות לרחוב. אלה היוצאים נגד אפליה וגזענות במערכת החינוך ולמען מימוש עקרון שוויון הזדמנויות חינוכי. בשם אלו שמתעקשים לראות בשכניהם הפלסטינים בני אדם ולא אויבים, כואבים את כאבם ושמחים את שמחתם, ובעיקר מסרבים לאבד את התקווה. אנו שמחים להדליק משואה זו בשם ישראל האחרת ששואפת להיות שוויונית, חופשית ואנושית. אני מדליק משואה זו ומקווה שהאור הזה של המסיבה הזו ימצא את דרכו להאיר לנו את העתיד שלנו, שלנו ביחד במדינה זו, יהודים וערבים, עתיד יותר שוויוני, יותר צודק, יותר לכבד את האחר ובלי אפליה ובלי קיפוח לאחרים. הצלחה של מאבק לא אלים אינטרס אוניברסלי במאמץ ליצירת עולם טוב יותר, כפי שעיצומים על מפתחי נשק גרעיני והכשלתם, הם אינטרס אוניברסלי במניעת הידרדרות לעולם גרוע יותר. אני לא יודע אם אי פעם היה מעבר מושלם ובין רגע ממאבק אלים למאבק לא אלים, וחובתנו לתמוך במאבק לא אלים גם כשהמעבר אינו כזה. Receiving this torch is not only an honor, but also a call to responsibility to dedicate one's life to repairing the world. A prisoner of the profound, widespread, and gross injustice. A prisoner of violence and poverty that affects millions of men, women, and children from every continent. With the progressive fading of humanism, we are walking on a road of self-destruction. ישראל שאנחנו כמהים אליה, שערכים של צדק ושוויון לא זרים לה, היא גם כאן. היא גם של אלו שלא שתקו מול העוולות שמתרחשות. אנחנו נמשיך לא לשתוק, נמשיך להיאבק,
נלחם על זכותן של נשים מעזה להגיע לטיפול רפואי, וגם על הקמת בית חולים שני בבאר שבע. נשלח לעזה משלוחי תרופות וציוד רפואי, נלחם על זכותו של להסתיר לטיפול רפואי הולם, בין אם הוא פלילי או ביטחוני, יהודי או פלסטיני. הידיעה שזה מאבק משותף לרבות ורבים מאפשרת להאמין שבסופו של דבר ננצח.